באמת קשה להפסיק את ההרצאות המרתקות האלה, וזה מותיר לנו רק 5 דקות לשאלות. יש איזו שאלה שהיא ככה מאוד בוערת, אחד מחברי הפאנל. שלום, השאלה מופנית למרלין. בעצם לא שאלה, 2 שאלות, אני לא מניחה שלא תוכלי לענות על שתיהן, אבל יכול להיות שזה יעורר למחשבה. האחד, האם, רמזת לזה בעצם בהרצאה שלך על הפער אולי קצת בין יוצרות לבין יוצרים. זה היה מעניין לשמוע על ההבדלים ביניהם בחברה החרדית, האם לגבי הקשיים, התכנים וכו' וכו'. השאלה השנייה, אם את רואה, ציינת את זה, שאת רואה את הקולנוע החרדי כסוכן שינוי, משתמע מדברייך יותר כסוכן שינוי פנימי. שאלתי כצופה נלהבת בקולנוע, למה אין יציאה של הסרטים החרדים האלה שהזכרת את שמותיהם, את טוענת שיש מאות סרטים, למה הם לא יוצאים החוצה, אפילו אולי כפסטיבלים חרדיים וכו' וכו'. טוב, תודה רבה, שאלות בהחלט במקומן, ובוודאי שיש פער בין יוצרים ליוצרות חרדיים. כמו שאמרתי, ראשית הקולנוע החרדי היה באמצעות דור המייסדים, יש גם דבר כזה, של יוצרים כמו יהודה גרובייס שציינתי, יגאל אוישיאר ואחרים, האחים כהן וחצי. כשהלגיטימציה ללהחזיק מחשב לאמצעי בידור ופנאי התבטלה בעצם, כי תופעת האינטרנט, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אתם בטח מודעים לשיח הזה, שהוא שיח מאוד נוקב וברור בעולם החרדי. תופעת הסרטים פשוט, למחשב הביתי פשוט נפסקה. ואז הייתה זליגה, כמו שאמרתי, של היוצרים האלה לתוך השדה הנשי. יש סרט מאוד מעניין שאני ממליצה לך מאוד לצפות בו, שנקרא חרד לסרטו, שבו אנחנו רואים את השינוי שיהודה גרובייס עושה ממצב שבו הוא אומר, קאט, אישה בפריים, ועוצר את הכל, עד שאישה חולפת בפריים ממש בקטן, למצב שבו הוא אומר אקשן, ומביים סט שכולו נשים, וזוכה לביקורת מאוד קשה על זה, והמחיר האישי שהוא נתבע לשלם, זה בפני עצמו. אני חושבת שהמתן לגיטימציה והפער הוא מאוד ברור גם בגלל הצרכנים. לגברים חרדיים אין לגיטימציה לצפות בקולנוע בשעות הפנאי. זאת אומרת, גברים חרדיים, הייעוד שלהם הוא אחד והוא די ברור בחברה החרדית, וזה ללמוד תורה. ואם אתה לא יכול ללמוד תורה, ואתה הולך לעבוד, אז תשקיע את שעות הפנאי שלך בלימוד תורה. והעיניים נשואות לשם מתוך מחשבה שבאמת בעולם התורה גלום הכל. ובן אדם ימצא את ביטויי הנפש שלו בכל, כן, השדות השונים של הפרדס. עכשיו, צריכת קולנוע בידי גברים, אני לא אומרת לך שהיא לא נעשית. כי עובדה שבשטיסל צפו גברים חרדים, ועובדה שאני תפסתי כמה פעמים גברים שהתגנבו לאולמות חרדיים והסתתרו וצפו ודברים כאלה, אבל זה בדרך כלל מגיע מקבוצות שהם יותר מה שמכנים אותם היום חרדים ישראלים, או חרדים מודרניים, או חרדים שמשולבים בחברה הישראלית, ולא תופסים את המילה קולנוע כמילה גסה. אז צריך לזכור שאצל נשים יש לכתחילה לגיטימציה. עכשיו, לגבי השאלה השנייה, למה הקולנוע החרדי בעצם נשאר מאוד פנים סקטוריאלי ולא מופץ, אז בואי נגיד, זה סוג של תנאי. זאת אומרת, נותנים לך כוח, אבל מגבילים אותו. ואם את רוצה לצאת, קדימה, תעשי קולנוע ישראלי, אף אחד לא אמר לך לא. אבל אם את עושה קולנוע חרדי, את תעשי אותו בחוקים ובכללים שלנו. זה איזשהו, נקרא לזה משחק שהוא די ברור. אם את פונה לקהלים אחרים, את פונה לקהלים אחרים, אוקיי? וזה משהו שהוא יגדיר אותך לכתחילה, כמו שרמה בסופו של דבר אמרה. אני לא בנויה ללעשות קולנוע חרדי. הניואנסים שם מקשים עליי כיוצרת שלא מגיעה מהעולם הזה. אני יכולה לתת לך דוגמה מאוד מוחשית. אחת הדרכים להחזיר לעצמך את ההשקעה הכספית שהיא עצומה בסרט, זה הסמינרים החרדיים.
סמינרים חרדיים יכולים להזמין סרט שלך למחנה קיץ ולשלם לך אפילו 150,000 שקל על הקרנה. אז מאוד מאוד שווה לך לא להפסיד את הפלח הזה. עכשיו, כדי להרוויח אותו, את צריכה שהסרט שלך יעמוד בקריטריונים, שמבחוץ הם יראו לנו סוג של צנזורה, אבל מבפנים הם די ברורים אם את רוצה שהסרט יתקבל בתוך סמינר חרדי. זה לא צנזורה כמו שזה נתפס מבחוץ, זה כן תנאי. אם זה יוצא החוצה, זה פוסל להיות מובן בפנים? רגע, שנייה, אני רק אומרת שמה שקורה זה שאת צריכה באיזשהו מקום להחזיר לעצמך את הפלח שוק המאוד משמעותי הזה. אז את לכתחילה תגבילי את הסרט בכל מיני מגננות כאלה, שלפעמים יראו מאוד מלאכותיים, מאוד לא עומדים בקריטריונים של העולם בחוץ, וכן, ככל שאת ידועה בחוץ, זה לא אומר שאת לא מוערכת, זה לא אומר שלא מחשיבים אותך או משהו כזה, או שאת פסולה, אבל זה אומר שוב, שיצאת מהמקום הזה שמקבל כשרות אוטומטית, בואי נקרא לזה ככה. עכשיו, רמה החליטה לכתחילה שהיא עושה קולנוע ישראלי, והיא עדיין אישה כשרה, והכל בסדר, כן? זה פשוט עניין של בחירה. אבל אם את בוחרת לעשות קולנוע חרדי, זה הז'אנר. אני תמיד אמרתי, אגב, לתלמידות שלי לאורך כל שנים, לימדתי בהרבה סמינרים חרדיים בעבר, תמיד אמרתי, אל תתנצלו על מי שאתן. אלה הסיפורים שאתן יודעות לספר, וזה הכי מעניין. אוקיי, תודה רבה.